זה רק לרמת המצלמה כדי לחבר אותם לכאן. אנחנו רחוב נתיב זהרה, נעשה לכם גם טיפה השלמה לזה. אמרנו שבתוך רחוב הפלמח, או שכונת קטמון, מלאת שמות של רחובות על שם, על שם דברים שקשורים מלחמת העצמאות, מפלמח ומבצע קדס לא מלחמת העצמאות, אבל על המדי והפורצים וכן נשים, אחים, אחיש, מעפילים, שיירות, הכל. בתוך כל הדברים הכלליים האלה יש שם אחד, נתיב זוהרה, זהרה, כן? ושאלנו איך מכל הדברים האלה יש פה רק שם אחד. וככה סיפרנו קודם את סיפורה של זהרה, את סיפור ההורים שלה, ואיך הם מגיעים לקריית ענבים ומתגלגלים, ומהילדות שלה עד הגעה לפלמח. והפרויקט הזה שאתם רואים כאן, הציור קיר הזה, הוא בעצם הוא יצא במה שנקרא ועדת קישוט, הם אלה שקבוצה של אומנים שנקראת ועדת קישוט, שהם עיצבו את השביל הזה, וכחלק מפרויקט שנקרא גיבורות על הפלמח, שככה הזכרנו אותו, ואנחנו הולכים ככה הסיפורה של זהרה. אז אנחנו בסדר, הגענו, השלמנו, מצוין, אז אנחנו ממשיכים בדרכנו לכיוון, יוצאים עכשיו מנתיב זוהרה לרחוב צ'רניחובסקי, ויורדים לכיוון עמק המצלבה. אולי רק נגיד כמה מילים על איזה שכונה אנחנו נמצאים עכשיו, ואיזה שכונה אנחנו עכשיו? קריית שמואל. זהו, איזו שאלה, נכון, כולכם צודקים. פלמח, מעלינו רחוב הפלמח זה קטמון, בסדר? אפילו רק שמות הרחובות מזכירים לנו, יעשו לנו סדר. שמות הרחובות בשכונת קטמון עוסקים הרבה סביב המלחמה וכו', כמו שהזכרנו קודם. אנחנו יורדים כאן למטה, רחוב צ'רניחובסקי. אני רגע אגיד לכם מה השמות של הרחובים, הרחובות, בדיוק. יש פה צ'רניחובסקי ופיכמן ושי עגנון ושימוני. אנחנו מזהים כבר מה החוט המקשר כאן בין כולם. סופרים, יוצרים, עבריים, זו שכונת רסקו. ואם אני הולכת לשכונה שנמצאת ממש כאן, ממש כאן בהמשך, אז יש פה, רגע, אז נשאל אם נקוראים לרחביה, אבל רגע, בוא נגיד רגע מה מקשר, מה שמות הרחובות. יש ערב ברלין, יש ערב חן, ברודי, חרלאפ, האדרת. מערב מימון. ערב מימון הוא עוד טיפה למעלה, זה כבר קשור, זה כבר קשור, לא, לא, אלפסי ומימון זה כבר קשור לחכמי ספרד. זה טיפה אחר כך. אוקיי, אז זה רגע לפני רחביה, יש פה שכונה שנקראת קריית שמואל, 1926, מוקמת שכונה. רגע, רק ניתן להם לעבור עם האופניים. אנחנו נפנה לכם את המעבר, אתם צודקים. כמה שנים בודדות אחרי שמוקמת רחביה, מוקמת בחלקה, נקרא לזה דרומי, שכונה נוספת שנקראת קריית שמואל, שהיא שכונת גנים, כן, כמו שכונות הגנים, כמו רחביה ותלפיות ובית וגן וכו', שכונת גנים דתית, וקרויה קריית שמואל לשם הרב שמואל סלנט, בסדר? והנה שמות הרחובות בה, הם ממש עושים מזכור. שלום, אתם לסיור? את יהודית? כן. אהלן, נעים מאוד, יופי. אתם גם נתקעתם בפקקים ו... לא, לא. לא, סתם. אחלה. אין בעיה, בסדר גמור, אז אנחנו ככה באמצע. תגידי, יש לך כבר תירוץ מוכן עלינו, הכל בסדר. רק אתה גם... לא. סתם הולך רגל מותר ללכת בירושלים. אולי, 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 מי יודע. לא יודע לאן... לא, קצת יש נראה. אז קריית שמואל, שכונה... שכונת גנים דתית שנמצאת ממש כאן, אמרנו, היא שכנתה מדרום של רחביה. כל השמות של הרחובות הם שמות של רבנים אשכנז, רבני אשכנז של הדורות המאוחרים, שהזכרנו אותם קודם. אז הנה, זה ככה, אנחנו ממש נמצאים בכבול. מה? מה זה? עוד שכונה קטנה. עוד שכונה קטנה, איזה? נקראת מרחביה. למעלה טיפה. זה ממש בין קריית שמואל. איזה רחובות זה? זה חלק מהפלמח וחלק עם... מאוסישקין זה לא זה. זה יוזמה של בן אדם פרטי שקנה את המון. מוזיאון האסלאם? איך? מוזיאון האסלאם? ממש, מאיפה שמוזיאון האסלאם בדיוק. צמוד אליו. וטיפה למטה. נכון. אז כן. איזה שופן באיזה שכונה זה? זה תלביה נראה לי כבר. אני חושבת. נראה לי ששופן זה תלביה כבר. בסדר? זה תלביה. אז יש פה, אז רגע, בהקשר שלנו אנחנו נמצאים כאן ממש בגבול בין שכונות שונות. רק נגיד, הרחוב הראשי כאן של השכונה, שהיום, של קריית שמואל, שהיום הוא חרלאפ, היה אז הרב קוק.
ואחר כך, כשהרב קוק נפטר, והעבירו את השם של הרב קוק לידכם, נכון? אתם מכירת משה? לא, הישיבה, כן. לישיבה, העבירו את הרחוב. הרב קוק זה לא ליד אופייף או שם? ליד ביתר? סליחה, ליד ביתר הרב קוק, צודקים, ליד ביתר הרב קוק, התאבלתי, שזה המקור והבית שלו, נכון. העבירו אותו לשם מפה, ואז קראו לרחוב הזה כאן חרלאפ. בסדר? וגם רק נגיד עוד משפט, מי שמכיר כאן, וזה באמת למצטיינים שמכירים, מי שלא, זה ממש לא נורא, יש פה עוד רחוב קטן, בתוך כל רחובות הרבנים האשכנזים, יש פה רחוב קטן שנקרא איתמר בן אבי. מה איתמר בן אבי עושה כאן באמצע כל שמות הזה? אז זה היה לכבד את לאה בושדיד, אשתו של איתמר בן אבי, שגרה, לכבד אותה, אשתו של איתמר בן אבי, שגרה ברחוב הזה עד שהיא נפטרה, ובאמת השאירו את השם של הרחוב כך, למרות שזה היה שכונה אחרת. בסדר, אז איפה אנחנו רגע? לשאלת איפה אנחנו? אנחנו בדיוק בגבול. אז הנה, אנחנו נתיב זוהרה. זה, סליחה. כן, נחזיר אותנו לענייננו. אז אנחנו ברחוב נתיב זוהרה, שלום, אפשר לעבור, אנחנו לא נפריע לך רגע, נתן למעבר. תודה לך, סליחה. אז אנחנו ברחוב נתיב זוהרה, אמרנו שאנחנו בדיוק במעבר הזה בין כל השכונות, זה היה רגע, הסבר רגע על כל השכונות, ואנחנו ממשיכים. בסדר, ממשיך. עם סיפורה של זהרה ועם הדרך לכיוון עמק המצלבה. עד שמואל שכינה שבעצם נסוג של מבלעת, אבל נכון? אנשים לא מכירים אותה בין. היום היא נבלעה כבר בתוך רחביה, זה נכון. היום כשאומרים... יש אנשים נחבר את המגיעים, סיימנו, עזבנו את זהרה בזה שהיא מגויסת לפלמ"ח, מגיעה להכשרת הנחרוד, יוצאת להיות מדריכת ספורט, ובאמת החיים שלה נראים וואלה, כיפים, טובים, רק נגיד אולי התקופה הזאת של מלחמת העולם השנייה, כמה שהתקופה הזאת הייתה תקופה קשה מאוד מאוד מאוד, לא צריך להסביר לעם היהודי, ליישוב היהודי בארץ באופן... מפתיע ומוזר, זאת הייתה תקופת צי ותקופת פריחה ליישוב היהודי בארץ, בסדר? הימים של מלחמת העולם השנייה, מהתיישבות וסגסוג גם כלכלי במובן כזה או אחר, אבל גם התפתחות לאומית וצבאית ביטחונית במובן כזה או אחר, וצעירים רבים נמצאים בפלמ"ח, גם זהר ביניהם, אמרנו, נמצאת בפלמ"ח, היא מכירה בחור, צעיר, הוא שונה מיתר הבחורים כי הוא, אתם יודעים, הוא לא הטייפקס של הפלמחניק המגניב שסוחב מהלול ויש בו משהו הרבה יותר מיושב והרבה יותר רציני. הוא גם ירושלמי, זה גם קצת מסביר. מה? לא אמרתי, אבל אני אגיד את זה עכשיו. קוראים לו שמואל קויפמן, ירושלמי. יותר גבוה מכולם, מכל שאר הבחורים, ובאמת יש בו איזה רצינות, הוא גם יכול להיות מצחיק, אבל יש בו גם איזושהי רצינות כזאת ועומק כזה, והוא וזהרה מתיידדים, הם מתכתבים בשלב הזה, לא ניכר שיש שם איזה משהו שהוא מעבר, אתם שומעים? אני אשים מדונה? צריך מדונה? לא. אתם שומעים טוב, בסדר, ברגע שלא... הזכרתי וזהו, הם היו שכנים, חברים, טובים. לא, גם אגב לא נוצר ולא ייווצר ככל הנראה, אבל הם היו חברים טובים, התגייסו לפלמ"ח, בסדר? נקודה, שם סיימנו, הוא נמצא בן חרוד. הזכרתי בחור, חבר ילדות שלה בשם עמיחי, הם היו חברים דלת ליד דלת ברחובות, בשלב הזה היא גרה ברחובות, נסו ביחד ללמוד בתיכון חדש בתל אביב, וכל הדרך הם דיברו, כשאתה לומד יום-יום, נוסעים ביחד באוטובוס והולכים ברגל מהתחנה הביתה, אז נוצר קשרים, הם היו חברים טובים וידידים טובים, וכשמסיים ללמוד, שניהם מתגייסים לפלמ"ח. הוא מתגייס לעין חרוד, היא מתגייסת לעין חרוד והוא להכשרה ביגור, ושם הם בעצם נפרדות דרכיהם לבינתיים. אמרנו, שם בעין חרוד היא פוגשת את שמואל, מתכתבים, התכתבות ככה מאוד רצינית וכללית, הוא מספר לה,
הוא בזמן הזה מסיים את ההכשרה שלו בפלמח, הוא חוזר הביתה לירושלים, מתכונן למבחנים לכניסה לאוניברסיטה, הוא מספר על הלימודים שלו, המבחנים, היא כותבת לו מכתבים על מה קורה איתה בקורס ההכשרה של הספורט שהיא עוברת, ואת כל מה קורה איתה שם בקורס ההכשרה, וככה הכל בסדר, הכל רגעי, הכל נראה על מי מנוחות, ועל מי מנוחות הזה מפציע קיץ 1946. קיץ 1946, רק נגיד כאן בארץ, מלחמת העולם השנייה הסתיימה כבר, באוקטובר 45 הוקמה כאן בארץ תנועת המרי העברית, כל המחתרות יחד, הגנה אצל לחי, כולל פלמח כמובן בתוך ההקשר הזה, מגויסות יחד ללחימה משותפת כנגד הבריטים, בסדר? כי הבריטים עדיין אחוזים באותם עקרונות של ספר לבן מ-39, עוד מלפני טוב במלחמה. כלומר, הבריטים עדיין מסרבים לעלייה יהודית, לקניית אדמות יהודיות, כאשר אירופה כולה משוות, מלאה פליטים שמשווים רק לעלות לארץ, והקורים שרק רוצים לעלות לארץ, והבריטים לא נותנים להם. והמצב ככה מורכב וממשיך כך. וקיץ 1946 מחליטים לצאת למבצע גדול ורחב היקף, ולצורך המבצע הזה אוספים ככה את הכשרות הפלמ"ח הצפוניות, וזוהרה לא יודעת עדיין לאן לוקחים אותה ומה לוקחים אותה, רק מגיע אוטובוס כזה של פעם, לוקח אותה, אוסף אותה מהכשרת עין חרוד, אחר כך האוטובוס ממשיך להכשרת יגור, ושם פתאום רואה את עמיחי, הנה, היא פוגשת עמיחי, אומרת איזה כיף, איזה יופי שאנחנו נפגשים. ואוספים עוד כמה הכשרות צפוניות, כולם בחורים וזהרה הבחורה היחידה, ומספרים להם שהלילה יוצאים לפעילות, פעילות מיוחדת, הלילה הזה ליל הגשרים, לימים יכונה ליל הגשרים, ובלילה הזה הפלמ"ח מפוצץ 11 גשרים שמחברים את ארץ ישראל לשכנותיה השונות, ואומרים בעצם לבריטים, אתם לא נותנים לנו להיכנס, גם אנחנו לא ניתן לכם להיכנס. אבל אם תספר הרבה במכתבים ובסיפורים איך היא מרגישה את הקושי הזה שיודעת שעמיחי נהרג והיא לא יכולה לספר לאמא שלו שום דבר עד שלא תצא הודעה רשמית. זה החיים פה במרכז העיר. כן. והשעה הקשה הזאת שאתה יודע משהו כל כך גדול ואתה לא יכול להגיד, ואת העיניים המתחננות של אמא של עמיחי שרק משוועות לספר לה שמשהו קורה, ואחרי שבועיים שהיא מחלימה והעיניים שלה מחלימות, היא חוזרת בחזרה לעין חרוד. וכשהיא חוזרת לעין חרוד, אותו שמואל, אותו בחור השקט, הירושלמי, זה שהתכונן לבחינות באוניברסיטה, נמצא שם בהכשרה, ואומרת לו, רגע, מה אתה עושה פה? הוא אומר לה, אני כאן, חזרתי, החלטתי לחזור, החלטתי לדחות את הלימודים, להתגייס לשנה נוספת לפלמ"ח. הוא עשה כבר שנתיים, החיוב רק נגיד היה לעשות שנתיים, החיוב, כן? אבל מי שהיה מתגייס לפלמ"ח היה בעצם מתנדב לשנתיים, הוא סיים שנתיים, רצה ללכת לימודים, הוא ויתר לימודים והתנדב לשנה נוספת. תזכרו את זה כי זה יפגוש אותנו עוד רגע בהמשך. והוא אומר, אני חזרתי בחזרה להכשרה. ומהרגע הזה, הסיפור הזה, שניהם מבינים שזה לא סתם איזה חלופת מכתבים, זה לא סתם איזשהו קשר, אלא משהו שהוא הרבה הרבה יותר עמוק מזה. ומהר מאוד הם הופכים להיות זוג, והדבר הזה באמת הופך להיות ככה שם דבר. הם מקבלים, הם שני מפקדים, כל אחד מהם מפקד על איזה מחלקה, והם מקבלים אוהל בשותף, יש להם אוהל שלהם ביחד, ואוהל, יודעים, מהר מאוד, בקלות ופשטות, הם צריכו להפוך אוהל שיש כל כך רבים כמוהו לבית. זרה שמה על שולחן מפה לבנה וכתפה כמה פרחים ושמה אותם באיזשהו אגרטל וארונית של ספרים, וזה הפך להיות פתאום לאוהל הכי יפה ולבית הכי יפה עלי אדמות, ופתאום ברור לכולם שיש שם איזה קשר ככה נורא חזק בין שניהם. כותב אחד מהחברים שלהם מההכשרה, אומר ככה, היו שניים אלה דמות נפלאה, סליחה, כשחזרתי למשק התחלתי לפוגש בשניים. היו שניים אלה דמות נפלאה שהפיצה סביבה כה הרבה אור וחום. הייתה משום נחמה פורעת על להסתכל בהם. אלה היו שניים שהם אחד. הייתי פוגשתם יחד בכל מקום. הוא הגבוה, התמיר והבהיר,
והיא השחרחורת, הזריזה והערה, תמיד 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 ראיתים ביחד, תמיד בשניים. ובראותי את פניהם, הנה הבאה אחת נפלאה הייתה נסוכה על פני השניים. הבאת תואר ואורה פנימית שאין לתארה במילים ואין להסבירה. רבים אהבו להביט בהם. כשהם נכנסים לחדר בערב, לחדר האוכל, ראיתי כמה קשורים השניים אחד בשני. ללא מילה, ללא הגה, רק במבט ידברו ביניהם, בחדר האוכל, במבט קל, בחיוך נסתר, מעל ראשי האוכלים. אז ראיתי את הנימים המוסתרות והרבות והחזקות שעשו את השניים האלה לאחד. באמת יש שם איזו תחושה שיש כאן איזשהו משהו ככה מאוד גדול, ואם חשבנו שפרשיית המכתבים, ככה הסתיימה ונשארה אי שם מאחור רק מהתקופה שהם ככה לא נפגשו, היא בן חרוד והוא בירושלים, אז מסתבר שהיא רק התחילה, כי הם כותבים אחד לשני כל הזמן מכתבים. מה זה מכתבים? הם נמצאים ביחד באוהל. אבל היא הלכה רגע להכשרה, הוא כותב לה מכתב, את עוד רגע תחזרי לחדר ואני כבר מתגעגע. והוא יוצא לשבעה ימים למסע עם הלוחמים שלו במדבר, והיא כותבת לו מכתבים. הוא יפגוש את המכתבים האלה כשהוא יגיע לחדר. אבל הם כותבים אחד לשני מכתבים כל הזמן, רק ככה, רק שתבינו על מה אני מדברת רגע, באיזה... סתם, מכתב שכותב שמוליק לזהרה. אם כי חלפה רק שעה קלה מאז שעזבת אותי, מחכה אני לשובך בחיליון נפש. אל תצחקי ילדה קטנה שלי, הרי גם את כזאת. לכן בואי כבר חזרה מהר. בסדר? נגיד, כזה. זוהר האהובה, מהרגע שהאוטובוס שלך הפליג להביאך הביתה, לבית הטוב והחם, עכשיו מתחרט אנוכי שלא שמעתי בקולך ולא נסעתי איתך יחד. מעתה תמיד אשמע בקולך. בסדר? אומרת, ממש, כל רגע, בכל רגע נתון הם כותבים אחד השני והם נמצאים ביחד, וברור להם שזה איזה משהו שהוא חזק וגדול יותר מהם, והם אפילו כותבים כתב אמנה. ראיתם את זה, מי שראה את זה ראיתם את זה בציור הזה שם, יש שם כתב אמנה, כותבת זוהרה, אני מתחייבת שהאיש, האדם הזה יהיה אדם, שאחלוק איתו את חייו, נהנה, יש שם איזה פירוט ככה נורא חזק, ושמולי גם הוא מוסיף למטה גם את ההתחייבות שלו. באחד מהערבים, סופי שבוע, שמוליק אומר לה, את יודעת, אבא שלי נמצא בחיפה, ונראה לי שזו הזדמנות טובה לבקר אותו. רק בוא נגיד, מי זה אבא של שמוליק? שמוליק הוא ירושלמי, שמוליק קאופמן. אבא שלו יהודה קאופמן, או לאחר הולדת שמואל, כששמואל נולד, אמא שלו נפטרה, כשהוא היה ממש צעיר, והוא הופך את השם משפחה שלו ליהודה אבן שמואל, אבן שמואל, עוד לפני, רגע, נגיע לזה גם כמובן, והוא סופר, יהודה קאופמן, אבן שמואל, הוא סופר ירושלמי ואיש ספר, הוא קורא המון, מתרגם המון, ובאמת, רק נגיד מאיזה משפחה הוא מגיע, יש לו עוד אחות, לשמואל יש עוד אחות בשם ברוריה, שרצה ללמוד כימיה בבית ספר בגרמניה, ובגלל המלחמה הוא נסגר, אז אין לה ברירה אלא ללמוד פיזיקה בארצות הברית. אין לה ברירה, טוב, ללמד פיזיקה בארצות הברית, ואם אני כבר לומד פיזיקה בארצות הברית, היא הופכת להיות האסיסטנטית של אלברט איינשטיין. בסדר? זה כולנו, בלית ברירה, אין ברירה, זה המשרה, המקרה שהייתה פנויה, אבל לא הייתה ברירה. היא מתחתנת בארצות הברית, היא בחור בשם זליג, גברים בארצות הברית לומדים שם, מתמחה שם, ועוד רגע נשוב גם לברוריה, אבל באמת משפחה מאוד משכילה, ואנשי ספר, ורכבי אופקים ככה מאוד. ושמוליק אומר לזהרה, בואי נכיר את אבא שלי, הוא מגיע כאן לחיפה, בואו נלך לבקר אותו, והם באמת הולכים לבקר אותו, ויהודה פוגש את זהרה לראשונה, ואחר כך הוא כותב לעצמו ראיתיו, הוא מספר על שמוליק שנמצא עם זהרה, אומר ראיתיו, מאיר באור חדש, אור המוכר לי מימי אושרו, האור העצמי שלו, כן, שנים, אומר ככה, אף אותה ראיתי במאור עיניה ונועם הליכותיה, ועדה כי שלח השם שנית אליי את הברכה לחייו. כן, אחרי שאמא שלו נפטרה, פתאום חזר לו מאור עיניו, הוא שמח, הוא מתרגש, מבין שיש כאן משהו אחר, וכמה זמן אחר כך הוא מקבל מכתב משמוליק, כותב ככה, שמוליק כותב לאבא שלו, ליהודה קאופמן, אבן שמואל, דבר נוסף וחדש לך ולי כאחד, אינני יודע אם הספקת כבר לנחש במה דברים אמורים, העניין קשור בזהרה, נתקשרנו בינינו,
והקשר, כפי שאנחנו חושים ומאמינים, ממושך ואמיץ ביותר. קשר זה נוגע לתוכנית נסיעתי. הרי, רק נגיד, שמוליק לא שכח את תוכניותיו ללכת ללימודים. עכשיו התוכנית שלו היא לנסוע לארצות הברית, להצטרף לברוריה לאחותו, לנסוע לארצות הברית וללמוד שם. ועכשיו אומר לו, שמוליק מספר לאבא שלו, אני ממשיך לנסוע, קשר זה נוגע לנסיעתי, לא חושב שעשה בלי זוהרה. כלומר, לא רק חושב, אלא גם יודע בפירוש והחלטתי כך. שניהם הולכים לנסוע לארצות הברית, ללימודים, להתמחות שם. ובאמת נורא נורא מתרגשים מהדבר הזה, רק יש בעיה אחת קטנה, קלה בתוכנית הזאת. הוא התגייס לשנה נוספת לפלמ"ח, והפלמ"ח עכשיו לא כך רוצה לשחרר אותה. את זהרה אפשר לשחרר יחסית יותר בקלות, כי היא פצועה, היא על תקן פצועה, נפצעה בעיניים מאותו מבצע בליל הגשרים, אבל הוא התגייס, למרות שהוא עשה כבר שנתיים, ולמרות שהוא התגייס לשנה נוספת, הוא לא השלים את השנה השלישית הנוספת, והוא רוצה נורא נורא להשתחרר ולצאת ללימודים, ושניהם רוצים נורא לעזוב את הפלמ"ח ולצאת ללימודים, וחלופת מכתבים ודינים דברים. מסתבר, והם אומרים, רגע, אבל התנדבנו, אבל התנדבנו, אבל עשינו את זה בנוסף. נכון, נכון. אבל בסופו של דבר, בשעה טובה ומוצלחת, משיגים להם אישור, בסדר? ומחליטים, ומקבלים אישור להשתחרר בשני במאי 47. בסדר? תבינו רגע לאן אנחנו מתקרבים. אנחנו בשני במאי 47. תבינו שהתאריכים כבר מתקרבים כבר. אנחנו אוטוטו באותם רגעים קריטיים של ימי המלחמה, אבל אף אחד עוד לא יודע. ובאותו שני במאי 47, יש התרגשות מאוד גדולה, כי זה יום השחרור של שמוליק וזוהרה, והוא ושמוליק וזוהרה ככה רוצים לעזוב ולסיים, וזה יום, זה לקראת סוף שבוע, וזוהרה, ושמוליק אומר, יאללה, בוא ניקח, נהרוס את הדברים, ניסע הביתה, וזוהרה אומרת לו, עזוב, מה ניסע עכשיו? החברים רוצים לעשות לנו מסיבה ביום שישי, בוא נשאר למסיבה, נסיים יפה, ניפרד יפה עם כולם, ואז ניסע הביתה, כאילו, אבל בוא ניתן להם ניפרד, וככה נעשה מסיבה יפה, ונצא, לא ככה על רגל אחת. בכל זאת נתנו, היינו פה תקופה, שווה להיפרד יפה עם החברים. ובאותו יום, בשני במאי 47, שמולי כבר סיים, כבר יש לו מחליף, אבל מבקשים ממנו, תשמע, אם אין ברירה, אם אתה לא אכפת לך, כי אתה כבר מוגחה כאן, יש, עושים אימון בהשלכת רימון. יש פה חבר'ה חדשים, עושים איתם אימון בהשלכת רימון, ובדיוק אין פה מישהו ממם שהיה צריך להיות פה, לא נמצא, ואם אתה יכול רק להחליף אותו. הוא אומר, בכיף, אין בעיה, אני גם ככה נמצא כאן. ואותו אימון, השלכת רימונים, כן התפוצץ, לא נפתח, כן זיהו, לא זיהו, פתאום בום, פיצוץ, מרעיד. ושמוליק נהרג במקום יחד עם עוד שני לוחמים, שני חיילים, שניהם מורדכי, בשם מורדכי. ויש תחושה ככה שבר וקושי מאוד מאוד גדול. וכל הלוחמים שיודעים את זה אומרים, רגע, איך עכשיו, מה נעשה עכשיו, איך נגיד לזהרה? איך נודיע לזהרה? היא רק מתרגשת עכשיו למסיבה, אבל היציאה הביתה משותפת והולך חבר. והולך איתה ולוקח אותה לחדרו ומלווה אותה והיא מתרגשת ושמחה מולו ואומרת עוד מעט שמוליק יחזור ומה איתו? דיברת עם שמוליק, הוא חזר מהאימון והוא הולך לידה ולא יודע איך להגיד ואז הם הולכים ביחד לכיוון החדר אוכל ואז היא רואה את הפנים העצובות של כולם והיא מבינה מה קורה והיא אומרת לא, איך לא אמרת לי ומה לא אמרת לי וזהרה בשבר שבר עצום וגדול היא מגיעה כאן לירושלים לבית של שמוליק וכל אותם ימי השיבה יושבת בבית שלו, בחדר שלו. איפה היה הבית? הוא היה כאן בירושלים. אני לא זוכרת להגיד לך באיזה שכונה. יושב לי בראש בית הכרם, אבל אני לא סגורה על זה. אז לא זוכרת. והיא ככה לא עוזבת את החדר שלו, היא יושבת בחדר שלו, במיטה שלו, כל ימי השבעה, ואנשים עוברים מעליה, והיא נראית להם כמו איזה מסך שקוף שלא רואה כלום. ונגמרת השבעה, ויושבת שם עם אבא של שמוליק, יהודה, והם כותבים, מחליטים לערוך
חוברת עם קטעים לזכרו, קטעים שכתבו עליו, קטעים שהוא כתב, דברים לזכרו של שמוליק, ובזה היא מעסיקה את עצמה. ואנשים וחבריה וידידיה רואים אותה לאט לאט הולכת, הולכת ונגמרת. רק אף אחד לא יודע שבזמן הזה היא ממשיכה לכתוב מכתבים. היא ממשיכה בזמן הזה לכתוב מכתבים לשמוליק שאף אחד לא קורא ואף אחד לא יודע. והחלופת מכתבים ממשיכה. שמוליק שלי, אני אקרא לכם אחד מתוכם. התחלתי במכתב כאילו הכל כמנהגו נוהג. אני כותב לילדי שעומד לחזור בכל רגע. האומנם לא תחזור, ילדי? ומדוע? זוכרת כמה רצינו להיות יחד? כמה לא רצינו להיפרד ולו גם ליום אחד בלבד? ואתה, הנה נפרדנו קרוב לארבעה שבועות. היום, לפני ארבעה שבועות, באת אליי צוהל ושמח, משוחרר. והיום, כשאנחנו כבר משוחררים, איפה אתה? מדוע לא תבוא? הרי הבטחנו לא להיפרד אף פעם, לעולם. ואתה, מדוע הפרת את הבטחתנו, שמוליק? בוא אליי חזרה. איני מאמינה שלא תבוא. איני יכולה לחשוב שמה תמה פרשת חיי היפה ביותר. מדוע נפסקה באמצע? מדוע נלקחת ממני? מדוע לא מנעתי אותך באותו יום טיפשי ללכת? מדוע לא שמעתי לקולך ועוד ביום חמישי לקחת את החפצים ולנסוע הביתה? כמה חיכיתי לך, ילדי, ולא זכית. זכית לבית אחר ואותי לא תקבל שם. ומדוע, ילדי, מדוע? אולי בכל זאת עוד תשוב אליי. יום-יום אני מחכה לך לצלצול הטלפון, למכתב, להופעתך בבית, ברחוב, באוטובוס. רגע, איני חושבת על דבר אחר, אלא על האפשרות שעוד תחזור. ואני כה מתגעגעת אליך, ילד קטן שלי. ואני אומרת מכתב אחד מיני רבים, יום אחרי יום אחרי יום, שמשיכה לכתוב על שמוליק, אף אחד לא יודע את זה, אבל המשפחה שלה רואה אותה לאט לאט הולכת ודועכת לה מול העיניים, ואז הם מציעים לזהרה, אולי היה לכם תוכניות לטוס ביחד, וזה לא יקרה, אבל אולי תטוסי בכל זאת לארצות הברית, אולי משהו בחלופת אווירה, תלכי, תלמדי, תחליפי קצת אווירה, יעברר, יחיה אותך מחדש, יחזיר אותך לחיים. וזוהרה אומרת, אני לא יודעת, לא אכפת לי, רוצים ככה, ככה, נוסעת לארצות הברית, כי אמרו לו, אני אסוע לארצות הברית, כבר אין לה, כבר לא מעניין אותה, היא לא רואה שום טעם לשום דבר, והיא נוסעת לארצות הברית. מה קורה איתה, אבל מה קורה איתה בארצות הברית, אנחנו נמשיך אוטוטו לשמוע כשניכנס ונרד פנימה לתוך עמק המצלבה. נגיד רק בעוד מילה חתנה שאנחנו נמצאים במשחק, גן משחק ילדים, כמובן גן משחקים לילדים, על רחוב עזה, דרך עזה הקדומה, נכון? החיבור הזה בין רחביה לקריאת שמואל לרסקוק שכבר דיברנו עליו קודם. נכון, והרצוג שנמצא כאן, הרצוג על דרך עזה, בסדר? גרתי גם בהרצוג 2 כאן, אני מכירה את את זה שהרצוג ממשיך עד למעלה. והגן הזה גם מכונה גן הפילבוקס. למה הפילבוקס? יש פה פילבוקס שתראו אותו עם ציור קיר, עם ציורי חיילים בריטים, שלא בדיוק היו נראים ככה, אבל נניח לזה. אחד מתוך 5 הפילבוקסים שהיו כאן, מתוך 3 ומשהו ששרדו כאן בירושלים, אז נמצא כאן. מה זה? זה לא זה היה סוג של קצה העיר לכיוון איזשהו ספר מסוים. נכון. ושם זה כאילו רוח זה העיר היה. יפה, אז כאן זה היה בעיקר לשמור על המרחב הזה מפני, בוא נגיד ככה, זה כן היה קצה העיר, בוא נגיד ככה, כי רסקו נבנית מאוחר יותר. ובעיקר מכיוון דרום, זה פחות או יותר היה סוג של איזשהו גבול, בסדר? רק נגיד, הפילבוקס הזה נבנה על ידי הבריטים שנות ה-30, המרד הערבי הגדול, כחלק ממשירים, הבריטים בבת אחת צריכים להגן על האוכלוסייה כאן לפני התקפות של כנופיות ערביות, אז גם פילבוקסים, גם משטרות הטיגר, אתם מכירים ברחבי הארץ, זה גם חלק מאותה בנייה של המרד הערבי. בסדר, נחצה, אנחנו יורדים ביחד לכיוון עמק המצלבה, ושם ממשיך את הסיפור. Thank you.
בגלל שעל פי המסורת הנוצרית, מכאן, מהמקום הזה ניקח העץ המיוחד שעליו צלבו את ישו, בסדר? וכן גם מנזר המצלבה שנמצא כאן ממש מולנו. אומר, תספר איך הסיפור הזה או איך המקום הזה קשור לסיפורה של זהרה, אבל רגע נחזור לספר עליה. היא עכשיו בארצות הברית, בסדר? הימים הם אמצע סוף שנת 47, נמצאת בארצות הברית, מתכוננת למבחני גישה לאוניברסיטאות, לומדת, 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 עושה ככה כמה קורסים כדי להתכונן למבחנים, היא מצטיינת בהם, בסדר? ממש היא עוברת הקורסים בהצטיינות, היא מצטיינת במבחנים, מקבלים אותה לכמה אוניברסיטאות, היא רק צריכה לבחור. היא נמצאת באמת בהתחלה אצל ברוריה וזה, לגחות של שמוליק, וככה בתקופה הראשונה היא שוהה אצלהם, בשלב מסוים היא עוברת לניו יורק, אבל כל כמה שהיא מצטיינת וכל כמה שהלימודים מצליחים לה ומקבלים אותה לכל מקום, היא באמת, אמרנו, תחושה כללית קשה מאוד, מרוקנת, ממשיכה לכתוב כל הזמן לשמוליק. אני אומרת לכם, תקראו את המכתב, הראיתי קודם את הספר כזוהר הרקיע, הספר שכתב, בוא נגיד ככה, שערך, וגם כתב אופר רגב, הוא בעצם לקח פה, מי שמכיר, הוא גם מדריך טיולים וחוקר, ערך פה, לקח, פנה היום משפחות, וערך, אסף כאן הרבה מאוד מהמכתבים שהם כתבו אחד לשני, ואחר כך את המכתבים שהיא כותבת לשמולי כל הזמן הזה, ולקרוא את זה בפנים, מכתב אחרי מכתב אחרי מכתב, אמיתי זה שובר את הלב, באמת, אין מה לכתוב את התחושה הקשה הזאת שהיא יושבת ומחכה ומבינה שהדבר הזה כבר לא יקרה, אבל יושבת בניו יורק, וכשהיא נמצאת בניו יורק, כשהיא עוזבת את הבית של ברויה וזלג ומגיעה לניו יורק, היא פוגשת עוד צעירים ישראלים, ארץ ישראלים, וככה הם ככה סטודנטים, ומתחילים ככה את הלימודים באוניברסיטאות, אבל השנה רק נזכיר, איפה אנחנו נמצאים? בסוף 47, כ"ט בנובמבר, 47, האום מכריז, שתי מדינות, שטח בינלאומי, יום למחרת פורץ מלחמת העצמאות, המצב כאן בארץ מתחמם, היא נמצאת בארצות הברית, וצעירים ארץ ישראלים נמצאת בארצות הברית. במקביל להוויה הזאת, יש בחורה בפלורידה, בשם אלינור רודניק, שבאמת אבא שלה עשיר מאוד גדול, וגם היא מטבע הדברים מתנהלת לא כבת עניים, יש לציין, והיא מאוד אוהבת טיסה, יש לה בית ספר לטיסה פרטי בבית, כמו לכולנו, בחנייה, במגרש חנייה, ליד הרכב שלנו יש גם בית ספר לטיסה ומטוסים, והיא מאוד מחוברת לסיפור היהודי, והיא חושבת כל הזמן איך היא יכולה לעזור ואיך היא יכולה לעזור, ואיכשהו מתגלגלת, מה זה? יהודיה, יהודיה אבל אמריקאית, לא... והיא פונה לטדי קולק, שהוא היה ראש המשלחת, משלחת לארצות הברית, לסייע גם בכספים ובנשק כמובן, והיא פונה ואומרת לו איך אפשר לעזור, והיא מצליחים לגייס כספים לתרומה של מטוסים לישראל, ותוך כדי זה הוא בעצם מציפים את הרעיון, והוא אומר אולי בעצם, היא מציעה האמת, אולי נעשה איזה קורס טיסה, יש פה צעירים ארץ ישראלים, נעשה פה קורס טיסה, הרי יש לי בית ספר לטייס, בוא נעשה פה קורס טיסה לטייסים, ונכשיר גם טייסים, שלא יהיה לכם רק מטוסים. רק ניתן להם לעבור, אבל אני אשאל רגע, מי הטייסים בחיל האוויר? מי הטייסים בחיל האוויר של הצבא שקם זה אתה? יהודים שהיו בצבא הבריטי, או כל מיני צודקים, או יהודים בריטים, מה שנקרא מחל, מתנדבי חוץ לארץ, יהודים בריטים. רגע, אנחנו מערבבים פה דברים. שנייה, רק נעשה סדר. בסדר? כי רגע. יש מלחמה מתחילה, מנסים לבנות צבא מאפס. בסדר? אז אלינור עוזרת לו בהתחלה בלהביא מטוסים. ועושים תרומה גדולה של מטוסים לארץ. ותוך כדי בעצם מסיפה את הסוגיה שבעצם אין... צריך גם עוד טייסים, כי מי יש, איזה טייסים יש לנו בינתיים כאלה שהתגייסו לצבא הבריטי. בהמשך המלחמה, אנחנו יודעים להגיד שהיו גם טייסים יהודיים מצבא ארצות הברית ומצבאות אחרים בעולם שהתנדבו כאן לעזור בארץ וקראו להם אנשי מחל. הם הגיעו באמצע המלחמה. בסדר? אלא הם הגיעו אחרי כל
האמת, נכון, לא התבלבל, גם לא נעשה הבדלה בין מחל לגחל. גחל זה גיוס חוץ לארץ. יהודים שעולים לארץ בזמן המלחמה, תופסים אותם כאן, אופ, מגייסים אותם, קוראים להם שלום, קחו בבקשה, ברוכים הבאים לארץ, קחו דירה, לקחו נשק, לכו, אתם משובצים שם ושם. בסדר? זה גיוס חוץ לארץ. חוץ מזה יש מתנדבי חוץ לארץ, יהודים, או לאו דווקא, שהם קצינים בצבאות אחרים בעולם, שמתנדבים לעזור, לא עולים לארץ, מתנדבים לסייע כאן בצבא. לעזור, אחר כך חוזרים בחזרה, אם שרדו, כן? אנחנו יודעים גם כאלה שלא, לצערנו. זה בעיקר יקרה, האמת שזה קורה תוך כדי, זה ככל שתמשיך יותר המלחמה, זה יקרה יותר ויותר. אבל אנחנו מכירים תופעות כאלה, כמו מרקוס למשל, דוד מרקוס, האלוף, סיפור שלם, הדרכתי עליו לפני שבועיים, רק נגיד, שהוא בכלל מגיע לארץ הראשונה בפברואר, בסדר? אז עוד לפני כל המדינה, עוד לפני הכל, אז העניינים מורבבים, בסדר? אז אני חוזרת רגע לאלינור, שמארגנת קורס, אומרת לטדי קולק, בוא נארגן קורס טיסה. ובעצם מתחילים לאסוף, לא, הוא אומר, את יודעת מה אנחנו נעשה, אבל זה קצת יהיה קשה למצוא צעירים ישראלים שנמצאים בארצות הברית, אבל בעצם רוצים להיות בארץ. הרי מה אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים צעירים שנמצאים עכשיו בארצות הברית, אבל בעצם בליבם הם רוצים לקחת חלק במלחמה, הם במקרה רק לא נמצאים כאן, אז איזה כמה צעירים כאלה יש? ומצליחים לגייס מתוכם, מתוך הסטודנטים האלה, 13 משתתפים, ביניהם גם זהרה, שישבה להם בול הנקודה. כי היא לוחמת פלמח, מפקדת פלמח, שאומנם היא יצא עכשיו לארצות הברית כי היא באבל לצורך העניין, אבל היא בעצם הייתה מדריכה מצטיינת ומדריכת ספור מצטיינת ולוחמת פלמח מעולה, ויושבת להם בדיוק על הנקודה, ומתחיל קורס טייס, קורס טייס מזורז, 4 חודשים, כמו המתכונת שהייתה בימי מלחמת העולם השנייה. בקורס שמה בארצות הברית, יש, אמרנו, צעירים, היא נמצאת יחד עם עוד בחורה וכל השאר בחורים, היא מכירה שם בחור בשם אמנון ברמן, בסדר? אמנון ברמן הוא גם, לא, מה פתאום, כבר הראיתי אותו, סליחה, ואני הסתכלתי תוך כדי וזה נראה לי לא הגיוני, אוקיי? אמנון ברמן, הוא ירושלמי גם, ברמן, משפחת ברמן, המאפיית ברמן, אז הוא בן למשפחת ברמן מהמאפייה, ירושלמי, יוצר להם הרבה לדבר כי הוא הכיר את שמוליק. ומטבע הדברים, הנושא השיחה המשותף הזה יוצר ביניהם איזושהי חברות יותר עמוקה, והם ככה נקשרים בשיחתם ומדברים המון המון על שמוליק, ולאט לאט זה הופך להיות איזשהו קשר שהוא יותר עמוק מזה ויותר אישי מזה. וכך חולפים להם ימי הקורס בארצות הברית, 4 חודשים של קורס והכשרה וטיסות ועניינים, ואז היא חוזרת לארץ. היא חוזרת לארץ והם מוצבת לטיסות כאן כאלה ואחרות. פעם ראשונה שאפשרי לה, היא מגיעה כאן לירושלים, חוזרת לירושלים, מגיעה לכאן, יושבת כאן עם אבא, עם יהודה קאופמן, אבא של שמוליק, ושוב יושבת איתו לחוברת, ושוב ככה מנסים לדייק ולעשות עריכות אחרונות לחוברת, ומרגיש ככה שמתקדם לקראת איזה משהו שהחוברת הזאת הולכת לצאת בקרוב, היא ככה נורא נורא מתרגשת ושמחה, והדברים ככה מתקרבים. והיא נמצאת ככה בתל אביב, ובעיקר בטייסת תל אביב, ועושה טיסות פה ושם. ובאחד השבתות שנמצאת בתל אביב, גם אמנון במקרה יש לו יום חופשי, כי גם הוא נמצא בטיסות כל הזמן, והם הולכים ככה יד ביד לחוף הים, ופתאום מגיע צלם רחוב כזה, ובא לצלם אותם. וככה, אמנון ככה נגנב ומצטלם, והיא ככה, הוא רואה אותם יד קופת ונרדת, והוא אומר לה, מה הבעיה? אז אמרת לו, אל תשאל, מה, בשבוע לפני שנפרדתי, לפני ששמוליק נהרג, הגיע צלם, אנחנו היה בדיוק אותו סיטואציה, הגיע צלם, צילם אותנו על חוף הים, ואז הוא נהרג, ואומר לה, אז איזה שטויות, מה את חושבת, מה נראה לך, כאילו, זה קרה פעם אחת, זהו, זה לא יקרה שוב, כאילו. זה שבת, יום ראשון, בשביעי ביולי 48, אמנון יוצא לטיסה לנגב, להקפיץ שם, להביא שם איזה ציוד, ובדרך חזרה לתל אביב, הוא צריך להביא אנשים לתל אביב, ומעל, כשהוא חולף מעל לוד,
יורים על המטוס שלו, והמטוס מתרסק, והוא נהרג. ושוב פעם, זהר חובה, נקרא לזה שוב בפעם השלישית, עוד פעם מוות של חבר קרוב, של חבר שככה כבר התחיל להירקם אפילו יותר מזה, ושוב פעם ככה השכול, מרגישה שהשכול סובב אותה, אבל לאיזה כיוון שהיא לא הולכת, ככה יש קטעים במכתבים שכותבת ואומרת, מה זה, זה כאילו כל מי שמתקרב אליי, מה זה אני הנגועה, יש בי משהו, והיא חוזרת לירושלים, או חודש אוגוסט מגיעה כאן לירושלים, מבקרת המשפחה שלה, המשפחה שלה גם עוברת לירושלים בשלב הזה, בסדר? אז גם המשפחה שלה גרה כאן בירושלים, וגם מבקרת כאן את אבא של שמוליק, וככה עוברת בין שני הבתים, ואבא שלה, שאגב זוכרים, גם לשניהם קוראים יהודה, יהודה לוי טוב, מלווה אותה בשלישי לשמיני, זה היום. כאילו מנופה לי הסימון, אני חושב שזה היום, ממש. אז זה היום, לפני 75 שנה, כן? לא חשבתי על זה עד לשנייה הזו ממש, וואו. מלווה אותה לאן? לטוס, מירושלים. מאיפה טסים בירושלים? איזה מנחת מטוסים יש בירושלים בזמן מלחמת העצמאות? עטרות. אז קודם כל יש את עטרות. עטרות זה תעופה בריטית. בריטים, שהבריטים חוקרים אותו ב-30 ו-30. איפה עוד? אבל הבריטים כבר לא פה. אז בוא נגיד ככה, עטרות פנוי ולא פנוי בשלב הזה. אוקיי. אתה אומר יש כאן, אתה אומר גן סאקר אברהם, בוא נגיד יש פה שני, אז יש שני שדה תעופה נוספים שנסתלים במיוחד במלחמת העצמאות, בסדר? ממש ככה מאפס, שני מנחתים, בדיוק, לא איזה משהו זה יותר מדי. אחד בכנפי נשרים, רחוב כנפי נשרים, נקרא כך, היא כנפי נשרים, רחוב ישר, בסדר? זה הבית שלכם? נכון? פחות או יותר, מה? אז ממש היה מאוד, זה פעיל בזמן המלחמה. מה זה? לא יודעת, כנפי נשרים. אז זה הסיפור של כנפי נשרים. רחוב ישר, שמתם לב שהוא רחוב מאוד ישר, מהרגע שעולים, כאילו, לא זה... עולים, כאילו, אתם יודעים, לפנייה לכיוון, לא זוכר את החורים לרחוב הזה. של הפיקוח. של הפיקוח, כן, ליד מגדל. אז הנה, עכשיו אנחנו מתחילים להסתכל בעיניים אחרות. יקיר, אבל יש פה דרך שמחברת את גן סאקר לכיוון עמק המצלבה והמשיכה הלאה, אז מכאן הייתה מנחת. זאת אומרת, המסלול ממש הסתיים כאן לפני המנזר, ממש רגע לפני המנזר, והמשיך לכיוון גן סאקר. בדיוק סיפר, יובל, נכון? סיפרתי ליובל שעד היום אפשר לראות מי שמסתכל ברחוב בן צבי, בעצם זה נקרא, נכון? קצת לפני הפנייה לכיוון בצלאל, יש שם איזה רצף של כמה חניות, ובחלק הכי דרומי של המפרץ חניות, של מבנה אחד שהוא טיפה יותר בולט, ואפשר לראות שם עמדת בטון עדיין עד היום, עם כזה חריך כזה, שהיה חלק ממגדל הפיקוח, עמדת הפיקוח של המסלול. בסדר? אז הייתה... מול, קצת יותר דרומית לתחנת אוטובוס של גן סאקר, קו 15, לא יודעת מה אתה לוקח משם, נגיד, אוקיי? ממש בענייני ירושלמים נורא. מה? ראשית לגן. כן, אבל מהצד השני וטיפה יותר דרומה, בסדר? פחות יותר, אפשר לראות שם כזה מבנה קטן כזה, מה זה? מול בעצם. מול, בצד השני, בסדר? בצד של רחוב אלמה, כאילו, כן, נכון. נכון. אז בעצם המנחת היה מגן סאקר לכיווננו, האמת שזה היה תלוי. האם היו נוסעים מכאן לכיוון ההוא, או משם לכיווננו, מדרום לצפון, או יותר נכון, הכיוון היה המקורי הדרום-מערב לצפון-מזרח, או מצפון-מזרח לדרום-מערב, זה היה תלוי בכיוון הרוח. באמת, זה היה תלוי בכיוון הרוח, כמה הרוח חזקה וכמה עומס היה. אז ובשלב מסוים גם בירי של הירדנים מסביב, אבל זה היה המסלול, רק נגיד בגדול, שהמלחמות האלה הרי הוקמו תוך כדי המלחמה, נסללו, עדי סולל בונה, משה נובומייסקי, מכירים את השם, ממפעל האשלג בים המלח, שם פה כספים כדי לחנוך כאן את המסלולים,
כותב כאן אחד מהטייסים, טייס בשם גדעון שוחט, גדע, בסדר? הוא מספר על המנחת כאן בעמק המצלבה, גן סאקר עמק המצלבה, הוא כותב ככה. העמק סגור מארבע צדדיו. בצד דרום בנוי מנזר כנסייה מרשים גדול מידות. בשלושת העבריו האחרים רכסי הערים סוגרים את העמק. בצפון הרכס הגבוה ביותר ועליו שכונת מגורים. כיוון הנחיתות והמראות הוא מצפון לדרום, אין אחר. המסלול גדוש ומגרש כדורגל עשוי אפר. סק הרוח להצביע את כיוון וכולי, אני רגע ידלג על הכל. העמק, סליחה רגע, גישה גבוהה, העמק ייגמר למטה בטרם תעצור את המטוס. בקיצור, הוא מספר כאן את כל התיאורים, איפה בדיוק המטוס הגיע, אבל הכל ממש מתחבר לכאן. פעמיים לפחות שהוא כותב על כך, בן גוריון טס מכאן לתל אביב, פעם אחת הוא אומר, הטיסה הייתה לקחה 35 רגע, כמה קטנה ארצנו. בפעם השנייה הוא כותב, הטיסה נמשכה, יומיים אחר כך הוא כותב, הטיסה נמשכה 20 רגע, אולם שדה התעופה לא בטוח. כן, לכולם ברור שזה לא איזה משהו שהוא מבהיג, איזה הברקה יותר מדי, אבל אין ברירה וזה מה שצריך לעשות, ואלה התנאים של מלחמת העצמאות והקושי והמצב. במקום אחר כותב בן גוריון ככה, בחמש יצאתי באווירון שלנו בשדה התעופה החדש בירושלים, המון ילדים נאספו לראות ברעבה, מקטמון ירו עלינו, אבל אף ילד לא נע ולא זע. כן, ממש יש פה תיאור של חוויית הטיסה, ילדי ירושלים זה האטרקציה שלהם, וזה היה נקודת התרגשות. אגב, מי שהיה מפקד שדות התעופה בירושלים, הראשון, היה השם שאולי תכירו, מאיר טוביאנסקי. מכירים את השם מאיר טוביאנסקי? מי היה מאיר טוביאנסקי? רק נזכיר. נכון, הוציאו אותו להורג על בגידה, ממש ביוני 48, בוודאי, רגע, רק נגיד, מעלילים עליו שהוא משתף פעולה עם הבריטים והסגיר להם מסמכים, סודים, לא משנה, שקשורים לחברת החשמל, ומוציאים אותו להורג במשפט שדה נורא והיום, מה? נכון, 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 וגיבלי וכל החברים שכך נפרוש אותם בפרשיות אחרות, והוא מוצא להורג באבון בגידה, במשפט שדה היחיד והנוראי שנעשה, שפטות נודע לדראון עולם, שופטים אותו ללא סנגור, ללא זה, ללא הכנה, והשופטים הם גם המוצאים להורג, מה זה? של צהל, ממש מוצאים אותו להורג, הורים אותו, ובאמת הלא אבל בחפיו. ואגב, ממש לפני חודש חנכו על שמו כאן בירושלים, אני חושבת, תחנת, מה? תחנת משנה. גם, נכון, אבל משהו של חברת החשמל. הייתה תחנת הכוח של חברת, הייתה חברה פיזיקאון בריטי, בלפור בריטי, שזה היה שייך אליה שהוא נהל אותה, ואותו מבנה היום הוא משמש כתחנת משנה, כבר לא תחנת דיזל, ועשו לו שימור, וקראו את התחנה על שמו. אז זה ממש להחזיר, נגיד לזה, אולי זה קצת עטרה ליושנה, או קצת להחזיר את ה... את הזכות לאדם הזה שבאמת עלו עוול בכפיו, ערכו לו כל זה. כן, כן, הוא לא ידע על זה, וכך כעס על זה מאוד, ואלתרמן כתב שיר שנקרא אלמנת הבוגד, שווה להכיר אותו. ממש, תפסו אותו, לקחו אותו, אמרו לו, סיפור הזוי, אבל רגע אנחנו חוזרים לענייננו, שדה התעופה כאן בירושלים, הם פעילים החל פחות או יותר ממאי, אמרנו מפקדם הראשון הוא מאיר טוביאנסקי, אנחנו עכשיו נמצאים, בשלישי, באוגוסט 48, היום, לפני 75 שנה, וזוהרה מגיעה לכאן לטוס, טיסה בטיסת בוקר, והיא רואה כאן בחור בשם עמנואל, שהיה איתה בקורס טיסה בארצות הברית, הוא היה החניך המצטיין של הקורס, והיא נורא שמחה לראות אותו, ואומרת לו מה שלומך, ואיזה יופי, ואיזה כיף שאנחנו טסים ביחד, והם עולים למטוס, הם יוצאים מכיוון, מצפון לדרום, כלומר יוצאים מאזור גן סאקר, עולים על המטוס, וכבר מההתחלה רואים שמשהו, המטוס ככה לא עובד טוב, ועמנואל משקיע המון אנרגיות בלהניע את המטוס, ולהפעיל אותו, ורואים שהוא ככה מג'עג'ע, בשלב מסוים הוא ככה תופס גובה, אבל אחרי כמה רגעים הוא יורד ומתרסק בקיר של המנזר. בסדר? ממש מתרסק על הקיר של המנזר, מהחלק הזה, מהחלק הצפוני של המנזר בעצם, כי משם הם מגיעים. שירו, יש שם איזשהו משהו, איזושהי הנצחה בצלם? אני לא מכירה, לא. כאילו, לא. נראה לי שזה הרבה יותר חזק מזה, זה לא רואים. ממש נכנס בקיר, כן, זה התיאורים לפחות. מי שרואה את זה, זה שתי נשים, שתי בנות צעירות,
אחיות, אחת בשם רות דיין, והשנייה ראומה ויצמן, בסדר? שתי אחיות, רות אשתו של משה דיין, ראומה אשתו של עזר ויצמן, עזר ויצמן, והם רואות את זה מהחלון של ההורים שלהם, שהם גרים שם לא רחוק, והם פתאום רואים את זה, וכותבת, ראומה ויצמן כותבת ככה, לא הכרתי את זהרה בחיי, אלא רק במותה, אני זוכרת את שערה השחור הגולש הספוג בדמה, רצנו מהר לחלץ את הנפגעים, רואים את התאונה מהבית, רצנו מהר לחלץ את הנפגעים, רות אחותי פינתה את הגופות של עמנואל וזהרה במכונתו של משה, דיין כמובן, לבית החולים ביקור חולים בירושלים, שם נקבע מותם. דמותה של זהרה מגלמת את מיתוס דור תש"ח, שחלם להקים מדינה עצמאית ולחם למען הגשמת החלום הציוני. היא הייתה אישה, טייסת ובעלת שיער רוח. סיפור אהבתם של זהרה ושמוליק מפעים אותי בעוצמתו. כן, ככה כותבת, כותבת ככה ראומה ויצמן לימים, על הרגעים האלה הקשים. ויהודה קאופמן ירשום בדברי ההספד שלו לזהרה, יכתוב ככה: חושבני שאם היה לה רגע אחד לחשוב לפני מותה, היא בוודאי חשבה, שמוליק, אני באה אליך. לשב חיכיתי לך 15 חודשים ולא באת. טסתי במרומי האוויר בתקווה לפגוש אותך אי שם ולא פגשתיך. עכשיו אני באה אליך, שמוליק. סוף סוף התגשם חלומנו ואנו שוב יחד. שום כוח בעולם לא יפרידנו לעולמים. רגע, היא נרגע עם עוד מישהו במרומז? כן, עמנואל השני, הבחור השני, רוטשטיין, קוראו לו. שהוא טייס גם היום? כן, שניהם היו טייסים. הוא הטיס, כן, לגדול הוא הטיס וישבה לידו. וברמן? ברמן נהרג בטיסה אחרת. בסדר? הוא היה יצא לטיסה בנגב, זה מסובך כאן האירוע. זה עוד ועוד ועוד. זה מתחבר לי עם... מאיזה רחוב, מאיפה הם ראו? כנראה גרו כאן, איפשהו באזור רחביה למעלה, באחד מהבתים ברחביה למעלה, בסדר? ואז משם הם רואים, יורדים למטה ומנסים לעזור להם, וכבר לא. כן, רק נגיד ככה, אולי בתוך ההקשר הזה זוהרה נהרגה, היא נקברה בקבורה זמנית בבית הקברות שייח' באדר. בסדר? בית קברות שנמצא לא רחוק מכאן, שייח' באדר ממש ליד הכנסת, מתחת לכנסת, גבעת רם. ליד תחנה לחקר ציפורים, נכון? שם היא קבורה במשך שנתיים, ורק אחרי שנתיים שחונכים את הר הרצל ואת החלקה הצבאית, מעבירים אותה לקבורה שם. שמוליק אגב, קבור בהר זיתים. אני מניחה שכן. שמוליק קבור בהר הזיתים. כשהוא נהרג, יהודה קאופמן קנה שם חלקת קבר לו ולאשתו, וכשהוא נהרג, אז הוא קנה שם עוד חלקה לזהרה שתיקבר לידו, ובעצם כשזוהרה נהרגת, היא לא יכולה להיקבר לידו כי הר הזיתים, זוכרים, בלגן, ירושלים, מלחמה, ירדנים, וקבורה בשייח' באדר, וגם אחר כך, בגלל שזה שטח ירדני, קוברים אותה בארץ, אבל לא קוברים אותה שם. לאח של זהרה, בחור בשם עמוס, זוכרים? יש לו ילדה קטנה, נולדת לו ילדה קטנה, קורא לה זהרה, על שם זהרה. בגיל 6 מתגלה לה סרטן בשיניים, ותוך כמה זמן מאוד קצר היא נפטרה, ויהודה קאופמן פונה לעמוס ואומר לה, אולי זהרה הקטנה תיקבר ליד שמוליק. ויהיה פה איזה סוג של סגירת מעגל וחסד. באמת זהרה הקטנה, הבת של עמוס, קבורה ליד שמוליק בהר הזיתים. בסדר? וככה ככה סוגרים כאן סוף... היו חיים כשהיא נרגעת. כן, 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 של זהרה, כן. באמת ככה סיפור קשה וקורע לב. ורק נסיים עם עוד איזה נקודה אחת, קצת יותר מעודדת. אמרנו שיהודה קאופמן, אבן שמואל, היה סופר ומתרגם ואיש ספר, ובין היתר הוא הוציא, הוא תרגם וניקד והוציא את הספר הזה. מכירים את הספר הזה? ספר הכוזרי, ספר הכוזרי. בהוצאה הזאת, ספר הכוזרי, לרבי יהודה הלוי, תרגם, מנוקד, מודפס, טה-טה-טה-טה-טה, מבואות, מעט יהודה אבן שמואל, בסדר? אבא של שמוליק הוא זה שמוציא את המהדורה הזאת, זאת המהדורה שבדרך כלל לומדים אותה בתי ספר, מהדורה יותר פשוטה, יותר נגישה ופשוטה לקריאה, וכשלומדים אותה עם תלמידים או צעירים, אז בדרך כלל לומדים אותה. אני לא יודעת אם שמתם לב,
אבל הנה, אברהם כבר שם לב אתמול ושלח לי תמונה, אבל על, על ה, בהקדשה של הספר כותב שמואל, כותב יהודה קאופמן ככה, לאור, לזכר אורו של בני יחידי שמואל אשר תרפז תשרז. בסדר? הספר הזה הכוזרי במהדורה הזאת מוקדש לזכרו של שמוליק. רק דרך אגב, נודע לנו השבוע במקרה בסיור אחר, בכנסת ישורון, יש שם גם כן הקדשה לזכרו של... שיהודה הקדיש לשמוליק. מה, יש שם פינה כאילו מוקדשת לזכרו בבית ספר שם? לוח אבן, לוח אבן. יפה, בבית ספר, בית כנסת ישורון. כנסת ישורון, מי שמכיר, זה בית כנסת מרכזי בירושלים. אז איפה סיפר על זה, אז סיפר... אז ככה סגר לך את המעגל. לא ידעתי מזה, ידעתי בקרה. אז רק לחבר לנקודה הזאת, ואולי נסיים ככה, היא אמירה של הכוזרי, ספר הכוזרי, רק נגיד, ספר שכותב רבי יהודה הלוי, על מפגש, סיפור שלם על מלך כוזר, שפוגש כל מיני חכמים, ביניהם את החבר שמספר לו על היהדות ועל מאורתיו, וסופו דבר גם המלך חוזר, גם חוזר בעצמו ומתגייר עם כל הממלכה. זה ככה סיפור ספר הכוזרי, וספר הכוזרי מסתיים במילים האלה. אחת השאלות בסוף שהוא שואל אותו, אומר לו מלך כוזר, אם אתה מדבר כל כך הרבה על ארץ ישראל, אז למה אתה לא עולה בעצמך לארץ ישראל? ואז החבר אומר לו, מצאת את מקום חרפתי. באמת, אתה צודק, מה אני אגיד לך? אנחנו צריכים לעלות לארץ ישראל, זה הסיפור שלנו. והוא אומר, בסוף מדברים על העלייה לארץ וכולי, אנחנו לא עושים פה לימוד בספר הכוזרי, אבל אני כן בכל זאת רוצה לסיים כאן עם האמירה הזאת. הפסקה האחרונה של ספר הכוזרי היא ככה, כמו שנאמר, אתה תקום תרחם ציון כי עד לחננה קיבה מועד. כי רצו עבדיך את הבנה ואת הפרה יחוננו, רוצה לומר, בסדר? מפרש את הפסוק הזה, רוצה לומר כי ירושלים אמנם תיבנה, כשיחשפו בני ישראל לתכלית הכוסף, עד שיכוננו אבניה והפרה. מתי תיבנה ירושלים לפי ספר הכוזרי? כך מסתיים ספר הכוזרי. מתי תיבנה ירושלים? כשיתחננו ויבקשו ויחשפו לה בתכלית הכוסף וירצו לבנות את אבניה. ועל המשפט הזה כותב יצחק נבון, נשיאנו החמישי, שגם הוא דמות ירושלמית ידועה ומוכרת, כותב ככה יצחק נבון, מי שאוהב את ירושלים, מה רואה בה? זי ונהרה, ומי שאינו אוהב לה, מה רואה בה? אבנים ואפר, ואין היא מתרצה אלא למי שמחזר אחריה בתחנון וכיסופים ומפיח נפשו אליה. אם נגיד את זה ככה במילים אחרות, בסוף ירושלים, אולי שם קוד לכל ארץ ישראל, נבנית ומתפתחת בזכות, כן, האנשים האלה שמפיחים את נפשם עליה. אם זה זוהרה ואם זה שמוליק ואם זה אמנון ואם זה אמנואל ואם זה יחיד. כל אותם עמיחי וכל הרבים רבים האלה שהזכרנו, שבזכותם אנחנו כאן. שאלת תחילת הסיור, כאילו למה הסיפור שלה כל כך זה? לדעתי פשוט בגלל שזה עניין של יותר מהטרגדיה של המוות בגלל סיפור האהבה שהתפתח. אני חושבת שיש פה את זה. יש המון גיבורים, המון אנשים שנהרגו במלחמת העצמאות, עם הרבה סיפורים טרגיים וזה. אבל האלמנט של הסיפור, האהבה פה, אני אפילו אקח את זה צד אחד מזה, האהבה והחמצה, אבל גם את זה יש. אבל אני חושבת שהמכתבים שנשארו, שאתה קורא את המכתבים האלה והם כל כך כנים וכל כך נוגעים ללב, וכשיש לך, אין משהו שהוא, נשמש בשם המחקרי של זה, סוכן זיכרון כל כך חזק ממכתבים כל כך כנים. אתה תקרא את המכתב, תקרא את המכתבים, אתה לא תוכל להפסיק ותגיד, אני מרגישה כאילו היא חברה שלי. הכנות והפשטות שבה נכתבים ומכתבים הם משהו שהוא נורא כובש. עכשיו, באמת סיפורים טרגיים על זוגות ש... באמת, אני עולה לי מחשב בראש כל כך הרבה. כי כולם צעירים, בדיוק בגילאים האלה, סיפורי אהבה יש כואבים. אני חושבת שזה שכאן זהוגשנו בתוך מעטפת של כל כך הרבה עם הצצה, יש משהו לקרוא אפילו חודרנית משהו, צהובה, יש כאלה שיגידו לתוך החיי היומיום והסיפור האישי שלהם, הכואב כל כך, אבל הכנות הזאת במכתבים היא משהו שהוא נורא נורא תופס. ופה הסיפור האהבה וסיפור הכאב הגדול והחמצה, אני מתחברת להכל. חברים יקרים, תודה לכם, ערב טוב, וממש לא קלטתי שזה היום, וזה דבר מדהים שזה יצא לנו.